צפצף. מצפצפים. הוא מסריט אותה מצפצפת, זה לא הגון. עם מנוע 124 כוח סוס, תיבת 6 הילוכים אוטומטית חדשה, ובקרת שיוט כסטנדרט. שום דבר. אף אחד לא יאמין לך שזה... כשבאמת קרוז 2011, כך. מוכנה לעמוד למבחן כל משפחתית אחרת. ושהרכב הטוב יותר ינצח. חדש, סמים קלים להשגה. ניתן להשיג את הסמים בצורת כדורים, תערובות... נו, צפצף תעשי לנו פרצוף.